לפעמים, לפני מבחן, אני רוצה לתת לתלמידים שלי שאלון שהם יכולים לענות על תשובות, לענות על שאלות ולקבל משוב מיידי לתשובות שלהם, אם זה כן, אם זה נכון, אם זה לא נכון, ועם הסבר קצר של למה זה לא נכון. אז אני רוצה להראות לכם איך לעשות את זה היום. זה לוקח קצת זמן וקצת התעסקות, אבל ברגע שהכנתם את זה, זה נכס, אתם יכולים להשתמש בזה שנים. ככה נראה השאלון, ואני אראה לכם את זה במפגש, וכאן אני רוצה להראות לכם איך בניתי את זה. זה שאלון עם הרבה עמודים. כל שאלה מתחילה בעמוד חדש. כדי להוסיף עמוד, אני אלך לסוף כדי לא לקלקל, כדי להוסיף עמוד, מוסיפים עמוד ככה. זה עמוד חדש. אני אמחוק אותו כי אני לא צריכה אותו. אבל מה שאני עושה בעצם זה אני מכינה את השאלון, וזה התיאור של השאלון, ואני כותבת את השאלה הראשונה, שהיא רב ברירתית, וכשאני עורכת אותה, אני מסמנת פה את ה-V שאני אלך לעמוד ששייך לתשובה. אז השאלה הראשונה היא, כדי שיהיה לי גוגל דרייב, אני חייבת דור אלקטרוני של ג'ימייל או גוגל פלוס. כאשר הם עונים על זה, אני מפנה את התשובה, לעמוד הנכון. התשובה הנכונה לשאלה הזאת היא, זה נכון, וזה מפנה לעמוד מספר 2. כאן זה עמוד מספר 2, וזה כתוב, נכון? ג'ימייל מאפשר לך גישה לגוגל דרייב, פתיחת חשבון ג'ימייל מאפשר לך גישה לגוגל דרייב. כשתראו את זה בשאלון, הסדר הוא מסתדר. התשובה השגויה זה לא נכון, וזה בעמוד 3. בעמוד 3 כתוב לי לא נכון, אין הכרח בגוגל פלוס כדי לנצל את הדרייב שלך, אבל יש הרבה דברים אחרים שאפשר לנצל עם גוגל פלוס. מי שקיבל תשובה לא נכונה, נשלח פה על ידי הסימן הזה חזרה לשאלה, לעמוד מספר 1, איפה שהשאלה עצמה נמצאת, כך שיוצא להם שוב פעם לענות על השאלה, ובפעם הבאה שהם ינו עליה, הם ישיבו את התשובה הנכונה, וזה ישלח אותם לשאלה הבאה. שאלה מספר 2, קורה אותו דבר, כל תלמיד יכול לפתוח חשבון גוגל, נכון או לא נכון. אני עשיתי את זה כשאלה שמפנה לעמוד איפה שהתשובה. התשובה כן היא לא נכון, וזה מפנה אותם לעמוד 6. עמוד 6 זה פה, לא נכון. והסבר אסור מתחת לגיל 13. וזה מחזיר אותם חזרה לעמוד 4, שזה שאלה מספר 2. הם הולכים לשאלה מספר 2, הפעם עונים לא. וזה מפנה אותם לעמוד 5, איפה שהתשובה נכונה. אחרי שהם עונים נכון על תשובה מספר 2, הם מגיעים לתשובה מספר 3, שזה אותו סיפור. בסופו של דבר, אני מקבלת את התשובות בבדיקה עצמית, בספרדשיט של גוגל, אבל כאן אף אחד לא יקבל תשובות נכונות, תשובות לא נכונות, כך ש... אין ממש סיבה שאני אסוף אותם, אלא אם כן אני רוצה לוודא שכל תלמיד בכיתה אכן ענה עליהם, ואז כללתי פה בסוף מקום שהם ינו על השם, ואז אני יכולה לראות פה השמות של התלמידים שענו על השאלון הזה. בסוף אפשר לתת תגובה איפה שהם, כשהם מגיעים לעמוד האחרון. וזהו, אני מקווה שהבנתם את זה ושתשחקו עם זה קצת.